הידעת? הציון הממוצע בבחינות המיצ"ב לכיתות ח' הוא 63.6. זה מפני שתלמידים ישראלים מתקשים מאוד באנגלית. ומה אם נאמר לכם שיש כיום פתרון זמין ופשוט שיעלה את הממוצע בכ-20 נקודות? ומה אם נאמר שהפתרון הזה הוא גם זול? אנגלית בראש שלך מבית אפטר סקול, בית הספר למצוינות באנגלית הגדול בארץ, פיתח קורסים דיגיטליים באנגלית לכיתות ז', ח' וט'. בכל קורס תמצאו את כל נושאי הדקדוק הרלוונטיים לאותה שנה. בכל קורס כ-70 שיעורים, ולכל שיעור מצורף דף עבודה. לפני מבחן או בוחן, התלמיד יוכל להיכנס לפרק המבוקש ולקבל הסבר במצגת וידאו מושקעת על אותו נושא. בסוף כל שיעור התלמיד ייכנס לדף העבודה שישקף את מידת השליטה שלו בחומר. גם אם הוא מגיע לקורס ללא ידע מוקדם, הוא יוכל להגיע באמצעות השיעור לשליטה טובה מאוד בחומר. כל פרק מחולק לתתי נושאים, לדוגמה, הווה פשוט מחולק ל8 שיעורים קלים וברורים. לכל כיתה מכיתות ז', ח', ט' יש קורס נפרד, ובו כל נושאי הלימוד של אותה שנה. בקורס הושקעו מעל 100,000 ש"ח על מנת לספק שיעורים ברמה שלא בנמצא, גם מבחינה ויזואלית וגם ברמת ההסבר. בכל קורס יש פרקים ראשונים שמלמדים נושאי יסוד שנלמדים בכיתות ד'-ה'. בשביל הרבה תלמידים בכיתות חטיבה, זו ההזדמנות היחידה והאחרונה לסגור פערים ולקבל מחדש הסבר ותרגול על חומר שהם לא יודעים או שהם שכחו. בקורס כ-20 שיעורים המוקדשים לטקסטים והשארת אוצר המילים. הקורס פותח אפשרות לתלמידים שלא היו בעניינים במשך הרבעון להבין, לדעת ולהצליח בחומר הנלמד. בקורס 70 שיעורי הסבר ו70 דפי תרגול ומחירו פחות משיעור פרטי אחד. שיטת ההוראה בקורס היא הוראה מתקנת באנגלית, וזה היה תמיד סוד ההצלחה שלנו. מחיר הקורס בקנייה מרוכזת עבור מוסד הוא 60 ש"ח פלוס מע"מ לתלמיד בלבד. ליצירת קשר פנו לנילי פרידלנד. בהצלחה.